ועכשיו לחדשות הרשת, ונתחיל עם הסרטון שמסעיר את האינטרנט החרדי. האם הרב אמנון יצחק שוקל הסבה לקריירה מוזיקלית? מדע טסה יש לו שיר בראפ, כמו הכושים, טקטק, טקטק, טקטום, בגטק, טקטק, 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 עם דברי תורה. מה אתה אומר אם אני אשיר? וידבר משה על בני ישראל לאמור. וידבר משה על בני ישראל לאמור. מה אתה אומר? טקטק, טקטק, טקטום, בגטק. נחמד לך, כבר אתה מתייאש. טוב, אז א' צריך לומר, חוש קצב לא רע בכלל, ואם זה נשמע לכם מצחיק, האמת היא שמאחורי הסרטון הזה יש הרבה מאוד מחלוקות ויצרים מתחת לפני השטח. דוד קורן, מאתר בחדרי חרדים, שלום. על מה יצא קצפו של הרב? על כל המוזיקה החסידית שהיא דרדרה לרמות שלא ידענו, וזה רחוק כבר מלהיקרות חסידי. מה זאת אומרת? איך זה בא לידי ביטוי? במשך השנים האחרונות כבר היה מאבק של הרבה רבנים כנגד ערבי שירה ודברים כאלה, אבל הרב אמנון יצחק חידד את המאבק באופן מאוד מאוד ספציפי נגד זמרים, באופן ברור, 1, 2, 3, 4, את השמות שלהם. בוא נראה סרטון אחד של להקה אחת לדוגמה, שנגדה יצא הרב אמנון יצחק. כן, אז מה זה? זה ממש כמו בחול. להקה כמו של קינדרלך, כן. כך שמם, קינדרלך, תרגום ילדים, שמופיעים עם תלבושות, סגנון, פוזות ותנועות במה שמאוד מאוד מאוד לא מתאימות למוזיקה חסידית. היה אפילו תופעת מעריצים, יש להם דף בפייסבוק, יש להם סולן שיש לו דף מעריצים. אז איך הרב עומד להילחם באותם זמרים, סוררים? בימים האחרונים אפילו יצא רשימה של זמרים כשרים ורשימה של זמרים פסולים. הבנתי. במשפט, איך זה יסתיים? שהזמרים וכל המוזיקה החסידית תתמתן בעקבות היציאה הזאת של הרב אמנון יצחק. אוקיי, דוד קורן, תודה רבה לך. תודה רבה.